חדשות ספורט, יום שלישי, 13 בספטמבר. היום יחלו משחקי שלב הבתים של ליגת האלופות, בשעה רבע לעשר בערב. שידור בספורט 5. ברצלונה תשחק מול סלטיק במחזור הראשון של שלב הבתים של ליגת האלופות. במשחק הכנה שברצלונה עשתה בקיץ בתאריך 30 ביולי 2016, ברצלונה ניצחה 3-1 את סלטיק. לברצלונה כבשו מוניר אל-חדדי, שער עצמי של שחקן מועדון ספורט אשדוד לשעבר אמברוז, ושער של ארדה טוראן. בסיום ניצחון 3-1 לברצלונה על סלטיק. במשחק הכנה שהיה בתאריך 30 ביולי 2016. לסלטיק ישבה זמנית ל-1-1 לגריפיץ. השבוע בליגה הספרדית במחזור השלישי הפסידה ברצלונה 1-2 לעולה החדשה אלבס. לעולה החדשה אלבס כבשו. דברסון ושער של גומס. לברצלונה ישבה זמנית מתיה, ובסיום ניצחון חוץ של העולה החדשה אלבס 2-1 על ברצלונה במגרשה הביתי של ברצלונה. וזאת הייתה סנסציה ענקית שאלבס ניצחה במשחק החוץ של אלבס 2-1 את ברצלונה, וכל זה במחזור השלישי של הליגה הספרדית. במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת האלופות בשעה רבע לעשר בערב. שידור בספורט אחד, מנצ'סטר סיטי מול מנשן גלדבך. בשעה רבע לעשר בערב, שידור בחמש פלוס, פריס סן ג'רמן מול ארסנל. בשעה רבע לעשר בערב, בשלב הבתים של ליגת האלופות, מחזור ראשון, שידור בחמש גולד, איינדובן מול אתלטיקו מדריד. ואלה הם היו משחקים מרכזיים שיהיו היום, הדגש על המילה משחקים מרכזיים שיהיו היום במחזור הראשון של שלב הבתים של ליגת האלופות. כדורגל היום במשחקי גביע הטוטו, הפועל כפר סבא בשעה 7:30 בערב, שידור בחמש ליב, תשחק מול מכבי חיפה. הפועל כפר סבא חייבת לנצח היום כדי לעלות לשלב רבע הגמר. אם היא לא תנצח היום, הפועל כפר סבא תעלה עירוני קריית שמונה לשלב רבע הגמר. הפועל כפר סבא או עירוני קריית שמונה יפגשו בשלב רבע הגמר את מכבי תל אביב. כאמור, מכבי תל אביב תפגוש בשלב רבע הגמר את הפועל כפר סבא או עירוני קריית שמונה, והפועל כפר סבא חייבת ניצחון היום כדי לעלות לרבע הגמר, אחרת עירוני קריית שמונה תעלה לרבע הגמר. אז היום בשעה 7:30 בערב, שידור בחמש ליב, הפועל כפר סבא מול מכבי חיפה. כדורגל ליגת העל. אתמול ננהלו משחקי המחזור השלישי בליגת העל. מכבי פתח תקווה ניצחה 2-0 את הפועל תל אביב מצמד שערים של קניוק, דקות 35 ו-85. וזאת סמרת טבלת ליגת העל אחרי המחזור השלישי. במקום הראשון הפועל באר שבע, 7 נקודות. במקום השני מכבי תל אביב, 7 נקודות. מקום שלישי מכבי פתח תקווה, 7 נקודות. בעקבות ההפסד של הפועל תל אביב אתמול, היא ירדה למקום האחרון עם נקודה אחת. נאחל להפועל תל אביב שתדע ימים יפים וטובים יותר. כדורסל. כדורסל. במשחק הכנה שהיה אתמול
בכדורסל ניצחה מכבי תל אביב 68 את AEK אתונה, היא ניצחה 68-67. במשחק הכנה שהיה אתמול ניצחה מכבי תל אביב כאמור 68-67 את AEK אתונה במשחק הכנה בכדורסל. תוספת לנאמר בסרטון זה, אתמול הושלמו משחקי המחזור השלישי בכדורגל בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית. מכבי שעריים הפסידה 1-2 למכבי נתניה. הפועל רמת גן הפסידה 1-2 להפועל ניר רמת אשרון. והפועל ראשון לציון ניצחה 3-0 את הפועל עפולה. וזאת סמרת טבלת הליגה הלאומית אחרי 3 מחזורים. במקום הראשון הפועל רמת גן 6 נקודות. במקום השני הפועל ראשון לציון 5 נקודות. זה במקום השני כאמור הפועל ראשון לציון 5 נקודות. במקום שני הפועל ראשון לציון 5 נקודות. מקום שלישי הפועל ניר רמת השרון 5 נקודות. מקום רביעי עירוני נשר 5 נקודות. מקום רביעי עירוני נשר 5 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה מכבי נתניה עם מינוס 2 נקודות, כי מכבי נתניה התחילה את העונה עם מינוס 9 נקודות. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.